שבס דף כיבוב ומדלב בסייעת נשמיה מיראי מוני כיף אי ומדבייז דלצצה שיר אפינים. זוג די אי לי גימורי ואומה רב חייה ברבה אומה רב יויכונו. אחד מנו אחים שמייס אידגי כל ואחים קילון. זול אלה ברידרס דף מוירום אפשר כן זה השתרם ודי גימור הישוין זוגת. זל בי כזך, אחד מבני החבירו שמייס, תידג כל החביר קילו. אומרו לו, דמייס גודוי, ואומרו לו, דמייס קוטו. סידוב זה איזון אסוס מרדו, רד בנדודר גרויסר ברידר, איזון זה איזון מרדו ונם קליינר ברידר, וירא שהיא מסביר. אז אוי, דר צד וסמיר זום, אז מייס גודוי, זוג דרשה איז עוד שוילת גבעי מידה סדין ברוי שבייס איסכחולי לבחס כנוס ממשיך זין אוי ברזוג מייס קוטוי ועל מרום גפינן שבכלולו מסחילים מן הקוטוי איז הקופונים דפני דאגי כל האחים עוד כל החביר. זוג דאי לי גימור גשטלין דימישנה וכל המקלקלים פטירים תונה רב אבוי כמי דרב יוכל כל המקלקלים פטירים, חיץ מחויב לי מעביר. חויב לי מעביר, איגור אפס אנדרש, דוסיס ביור חייב. אומר לי, אותם רב יויכון וגזוק פי קטן אלה ברו, נאמר רויזדן דין אין דרויסן, חויב לי מעביר אינוי מישנה, נאי, חויב לי מעביר, איז נישט חייב, נו סיס פוטר. ואם תמצא לא אמר משנה, אוי דזבל דווקא מויקים זין, האויף מוסמיס חייב, אין את זה זום ון. חויבי בצוריך לקלבוי, אמרת חבול לצבקים אין דיבלית, ציקן אין גי פרן כלב, מעביר בצוריך לאפרוי. פריג די גימורי וננטנן, כל המקלקלים פטירים, אירדלך לחוי רעס תירה, ודו מפחי הדוגזיין, אסידו אויפני מוסחויב לי מעביר, איזמן יורחייב. אמפר דגימורי מסניס רבידאי, עם ברייסי איז רב שימן. דמישנה ושתית פוטר גייד ורבידא, דברייסי ושתית חייב, בחויב לי מעביר, דוס איז רב שימן. וירשי מסביר, אז דמייסי אומן ישקיקלורי מקורצדאי, ובמילא זה מסביר הזוי. כיהודיה ומרום המחלויקס היהודיה אין שבס, מלוכה שאינו צריכו לגופו, לפי רבי דיז בחייב, לפי רב שימן איספוטר. יצא זוי, לפי רבי דה מוסער זוקט, אז ייד זך, ווסיס דוין דם אפס השטיקל טיקן, איזדורט ניזמן חייב, מלוכה שאינו צריכו לגופו, אפילו למעשה איזדודו הקלקל, או בריויז וסצוריך לאפרו, או יויז וסצוריך לקלבוי, אירודו אפס הגימיס אסי במוסדות דואטיקן, זוגיך אזבוס, אזר ישחייב. איז לפי רבי דה, קימטויז, הסתם חויב לי מעביר, סתם אין אבוסי חויב לי, אונקישים עטורי, מעביר אונקישים עטורי, את זה עם פוטר. איז אינזר מישנה, מוזוגת כל המקלקלים פטירים, איז גי דבי רבי דה. איני ברייסה, ווזוגת חייב, גייד ורב שימן, ויעזוי. ולפי רב שימן, איז לחוירה, נשתו קישים אויפום, המזוזיין חייב בכלל. ועל אוי בכלל, את המלוכה שאין נצריכו לגיפו, איז פוטר, איז קיימו נשתו אז הזך המזוזיין חייב. אלו מי, מיזמן דור זוגן, אז חויב ליזמה ויריז אנדר שביעה לאנדרה מלוכס, אינדו ולכאלתנה מזיין חייב. חויב לי מעביר על דרב שימן, אפילו סיבקלגל איזמן חייב. זוג דגימור אבוסינים מקורתה כמוז רב שימן זוגת, אז חויב לי מעביר איז חייב. מה הייתה מדרב שימן? מי דאיצטך קרו למישרה מילה? פינדאים וסמידאו מה אקסטר לימית? אי ביואים השמיני, דרש בן איפינם ביואים פינם ווב, אז אוכת שבס איז דויכה,
דוסאיסט, חודו מטר גבל קילקל, מילי בעצם נוחה קילקל, אינכובוס מטר גבי, מילי מעלה סוחוי ולבעלמה, בנכבדאי כפיני, בנכבדאי כפיני, אז חוי ולבעלמה, ישחייב, נור מילי ומטר גבי, וזה שתהייתי פוסיק, או בוסטעם חבולה, ישחייב, אם מילי אוסה רחמונה עבור רגע בבס כהן, מרווי סטורקה יהודיה, אז הבאס כהן ווסות מזנה גבין, איז בסרייפה. ווסה איז בסרייפה, מיניהם פטפטיל פינוי פרס, מצין תוסומי ואפטה ריין די פייר, דמוי פרס אינה וייניק, אין זיוורט עזוי פברט. אין דרדין איז השאבס טורמנוס תשמח. איז אגם למייסי דוס מקלקל, זה איסטז דוח פינדי, אז מקלקל, אוי בסיזה עבורה, ודוס פארגט, ודוס איז משחיס, זה יכפיני, אז מיטורוס תשמחן, אם ישחייב. איז לא מוזי נוח אמול, אינה וייניק, מי דאוס הרחמון העבור הגע בבאס כהן, שמע מינו, מעביר בעל מחייב, אפילס עם מקלקל, איז אוכת חייב. ורבי דאוס את הרם ועובדי, זאת אומרת, אוסו מסעדני, דוס איניש קלקל, דוס עתיקן, כדרבה שדאו מהווה ש... מה לי לסג מילה? מה לסג כלי? אז זאת מילה נשקל קלקל. מילה איזה תיקן. ערביל דור זו זין דו הפריס מילה. אם תזל בגזח לגבי שריפן פין באס כהן. מה לי לבש לפסילו הקנויקל? מה לי לבש לסממונים? פברנטו דו הקנויקל ועושים משנה. אם במילה לפי רבי דה אילס התיקן. זוג דהי נגימורי, גשתנן נגימורי, נגדימישתה שירה מלאבין, גשתנן איסקמלוי רויחב אסיד קופיל. איז זוג נגימורי, רבי יוסף מרווה קופיל, נוסמיין, אל גיביזם בין אצבע לאמו ודוס אידר שיר סיד, אינת גזוקט, אזוי צווי מול דף ממחר. אינדוס נפשד, רויחב אסיד קופיל, אזוי מרמז בגבי נגדימישתה. אובר רב חייה בר עמי, מרווה פושית, ארות גביז גור אפה פושטרויפו, דר בין הגידול לאצבע, בין הגידול לאצבע, אובר דמשיר, פימלוי סית קופיל. ביזדו איזדף כיבוב, עומד א' בסייעת נשמיים.